זה דבר בלתי נמנע, זה לא דבר שאדם בוחר, אלא מה שהוא בוחר זה תגובתו. ומעשה באיש אחד שלא היה לו כסף במשפחה לקנות תפילין, ארבע מינים, היו תפילין בבית בירושה, מכר את התפילין, קנה ארבע מינים, קנה אתרוג. כשאשתו חזרה, מאיפה לקחת כסף לקנות אתרוג? הוא אמר, מכרתי את התפילין. מה? אתה מכרת את התפילין שקיבלתי בירושה מהבעל שם טוב? הרבה פעמים לא היה מה לאכול בבית. רציתי לקנות לחם לילדים, אמרת, לא, לא, לא. לא מוכרים. ועכשיו בשביל האתרוג הזה, שהיום הוא פה, ועוד שמונה ימים הוא כבר לא שווה, מרוב עוגמת נפש להתקרא את האתרוג, זרקה לרצפה, נשברה פתאום. אמר לה, חשבתי לעבוד את השם עם אתרוג, אבל השם לא החליט ככה. הוא החליט שעבוד אותו ולא לכעוס. אז זה עבודת השם שלי. גרסה בית. הרבה פעמים יש כמה גרסאות. וכן, לקחה את האתרוג, לקחה את האתרוג, צרק לספה, נשברה פתאום. אמר לה, בהתחלה היו לנו תפילין ולא היה לנו אתרוג. אחר כך היה לנו אתרוג ולא היה לנו תפילין. עכשיו אין לנו לא תפילין ולא אתרוג. אבל דבר אחד יש לנו. לי יש את, ולך יש אותי, ואני אוהב אותך, אז בואי יחד נרקוד. זה נוסח בית. טוב, שאלה שנוגעת לנישואין. אלו צילומים ראוי ונכון לעשות אחרי חדר ייחוד לחתן ולכלה. צילומים חתן וכלה. תשובה, צילומים צנועים. לעתים הצלם מבקש מהזוג לעמוד בתנוחות שהוא מחליט, בחלקן ממש לא צנועות, למשל שהחתן ירים את הכלה, שיחבק אותה וכו. האם זה מותר וראוי? ומה עושים אם ההורים או הצלם לוחצים? אם אסור, מה הדין של תמונה כזו שכבר נעשתה? כידוע, אסור לבני זוג להראות אחד לשני חיבה בפני אדם זר. בפני הילדים אפשר, אבל הכל כפי המצב של הילדים, יכולת הילדים וכו'. אבל בפני אדם זר אסור. נפסק שולחן ערוך. זה לא תנוע. אתם אוהבים? תרקדו יחד בבית, כבואר בסיפור הקודם, אבל לא ברחוב. אבל יש אומרי, הצלם מותר לו, כי מביא לתתריד, כמו מי שעושה כביסה,
אסור להסתכל על בגדים סיבוניים של אישה, אפילו לא נמצאים עליה, וכובס ומכבס את הבגדים של האישה, בביד את היתרים, תרות בעבודתו, לכבס, הוא לא שם לב לבגדים. גם הרופא נוגע בביד את היתרים, אז גם פה הצלם תרות בעבודתו, ולא אכפת לו, מטוס לא אכפת לו, אבל זה עבודתו. תרות בעבודתו, הכוונה, אדם עושה דבר א', לא חושב על דבר ב', אבל פה הוא עושה דבר א', הוא חושב על דבר א', הוא רוצה תמונה שהחתן וכלה מתחבקים, מתנשקים, החתן מרים את הכלה, ודאי אסור. גם הוא מסתכל על הכלה, אסור לו להסתכל. גם אם זה צלמת, שמותר לה להסתכל על הכלה, וגם על החתן. אבל אסור להראות חיבה בפני אדם זר, גם צלמת. לכן, האם מותר וראוי? אסור ואסור. ובדקתי, תמונות החתונה של הרמב״ם, אין דבר כזה. והנישואים החזיקו מעמד. איך אתה יודע איפה זה כתוב? מה לקרא? סברה, ודאי, החזיקו מעמד. אין צורך בכל ההצגות האלה. ומה עושים אם ההורים או הצלם לוחצים? שההורים יצטלמו איך שהם רוצים בחתונה שלהם. פה זה לא החתונה שלהם, זה החתונה של החתן וכלה, שהם מתחתנים רק פעם אחת. אז תנו להם לנהל את החתונה שלהם איך שהם רוצים, ואל תתערבו להם בחתונה. נקודה. הם שקובעים, ולא ההורים ולא הצלם. הצלם ודאי שלא. מה? וכי הצלם הוא בצלם אלוהים שבזה, אבל גם ההורים לא קובעים, אבל הם נפגעים, שיבגעו. מה נעשה? שלא תעלה כל הזמן. אחי הגדול, כן, אני חייב לו הרבה, כן, מתחתן עם גרושה, כן, הוא כהן, כן, לבוא לחתונה, לא. אבל הוא ייפגע, שיפגע. אתה נפגע שהוא מתחתן עם גרושה, והוא נפגע שאתה לא בא. אין לו מונופול לפגיעות, שאסור לפגוע בו, אבל לא יכול לפגוע באחרים. אין דבר כזה. זה נקרא סחיטה רגשית. או שאת מתחתנת איתי, או שאני נפגע. תיפגע, לא רוצה להתחתן איתך. מה זה? או שאתם מצביעים בשבילי בבחירות, או שאני נעלב, תיעלב. קוראים לזה, חיה ותן לחיות. תעשה מה שאתה רוצה, ואל תכפה על אחרים. המשפט הזה לא צריך חומש בשבילו. זה דבר שהגויים הבינו, מה שנקרא הזרם התועלתני האוטיליטריסטי, אוטיליטריסטי של הפילוסופים האנגלים לפני 300 שנה, יום, סמיס, הובס, מיל, ואומרים שזה הנשמה של הכרזת, לא יודע איך זה, אמריקה, איך קוראים לזה? משהו. המילים האלה לא כתובות בפנים, אבל מגילת עצמאות שלהם לזה, אבל זה היסוד בפנים. הקיצור, אדם לא יכול לומר לאחר, תעשה מה שאני רוצה, אם לא אני נפגע, שייפגע, מה נעשה? אם אסור, מה הדין של תמונה כזו שכבר נעשתה? טוב, זה כבר סוגיה אחרת. אם אפשר להנות מעבירה.
סוגיה שלמה, אם אפשר ליהנות מחילול שבת, יחכות כדי שיעשו, כן, לא, דברים אחרים. לא יודע, זה לא, זה סוגיה מורכבת, ומותר ליהנות מפרי של איסור. אבל, כיוון שהחתן והכלה, הם מתחתנים, ומי שמתחתן, מתכפרים לו כל עוונותיו. זה לא הזמן לעשות דברים משונים ומוזרים. שיקחו את התמונות ויזרקו אותם לפח. אם הם רוצים להתחבק, שיתחבקו כל היום וכל הלילה, אבל לא בנוכחות אחרים. או החתן ירים את הכלה, מרים את הכלה, מביא אותה הביתה, וזה רומנטי, זה לא רומנטי. ירים אותה כל היום כשאין אף אחד. ולא, כדי שיום זר וטהור. עד לגבי החתן והכלה, אחרי החופה, הולכים לחדר ייחוד. יש שמחזיקים ידיים, יש שלא מחזיקים. לכאורה אסור להחזיק. במיוחד שלפי כמה שיטות הם עוד לא נשואים. כי הם רק נשואים על ידי חדר ייחוד. לאשכנזים ולספרדים, כשמגיעים הביתה, אז הם לא יכולים. וגם זה חיבה ברבים. אז זה שתי קושות. מי שמתירים, אומרים, יאללה, נו, שחרר. זה בדרך, זה בסדר. היו גדולי עולם שהכריחו לתת את היד. למה? כי החתן והכלה לא נפגשו אלא תחת החופה. תחת החופה או את הכלה, נעים מאוד, מתבייש. הם מתביישים. אז לקחו, הרב לקח את היד של החתן, דחף בכוח ביד של הכלה, כדי קצת לקרב ביניהם, כי הם מתביישים אחד מהשני. המציאות היום היא לא בדיוק ככה, בדקתי אתמול. על כל פנים, מי שמקילים, מי שמחמירים, כל אחד יעשה כרצונו בדבר הזה. זה לא? לא מה? לפני הציבור. אז הנה מגן, מה תגידי, מה תגידי, הבנת את התשובה? הבנת את התשובה. זה אדם חכם, הוא מבין תורגום אונגלוס. זה לא כזה נורא הדבר הזה. ברחוב ודאי אסור ללכת ככה. אצל חסידי גור אסור ללכת אפילו אחד על יד השני. אלא איש הולך קדימה ואשתו אחורה. מאוד מחמירים בדבר הזה. אז ודאי הוא לא יכול לתת לה יד לרשות הרבים, אבל פה זה מיוחד. הוא גם נותן לה טבעת. מה, אתה יכול סתם בחורה ברחוב? יש לי טבעת בשבילך. זה מיוחד. אסור להסתכל בקלה, בתכשיטים של הקלה. מותר לזה, מותר לומר לחתן קלענה וחסודה. אתה יודע, הבחורה שלך ממש יפה. החתן ייתן לו סטירת לחי. אפשר לדעת מה, אתה מתערב? מה, אתה מסתכל? אתה אומר לי, יפה לא יפה, זה עניין שלך. קלענה וחסודה, איזה יפה לקחת, כל הכבוד, זה לא. זה... יש דברים שהקילו קצת בחתונה. מה שהקילו, הקילו, יותר מזה, לא. טוב. למה הקילו בזה? מה? למה הקילו בזה? מה שכאילו נשמע לא צנוע להגיד למישהו שפה יפה? זה מזכיר לי. בגירושין, אם היא הייתה
רווקה, 200 זוז. אם הייתה כבר נשואה, 100 זוז. הייתי רווקה, הוא טוענת נשואה. צריך להביא עדים. איזה עדים? יוצאת בהינומה. כלומר, אם היא רווקה, מעיקר הדין, היא לא צריכה הינומה. אם הוא מתחתן נשואה, הינומה. שואלים הראשונים, אסור להסתכל. איך אתה יודע אם יש לה הינומה או לא? הראש מביא שני תירוצים רש כתובות. תירוץ ראשון, הוא לא הסתכל, הוא ראה. יש הבדל בין להסתכל ולראות. להסתכל זה בכוונה, ראה לשנייה אחת את ההינומה. תירוץ שני, ראה בחנות שקונים הינומה. כלומר, היה בחנות, בחנות, קנה גרביים, לא יודע. אנשי מתחתנת כזה. זאת אומרת, לפי התירוץ של השני של הראש, אפילו להסתכל לשנייה אסור. אבל בחנות, זה הינומה. כלומר, גם בחתונה יש מחמירים שאסור להסתכל בקלה. אז איך הוא אומר לו, קלה נבח הסודה אם הוא לא יסתכל? לכן, אם הוא יסתכל, יגיד לה, איזה מכוערת לקחת מי. היא ממש מכוערת, היא מגילה אותי. כן? מעולה. ככה לא תיקח אותה ממני. טוב, עכשיו החתן יגיד כמה דברי תורה.